Being an architect in Israel, it's crazy. I came here 6 years ago, and I still didn't get used to the Israeli yalla yalla. I was born in Barcelona, as by walking on the street of Barcelona, I realized that I knew a lot of things about buildings. Being an architect, that's what I want to be. I mean, that's what I like. When people tell me, how come you came to Israel? And I always tell them, I moved because I was in love. Dios declaró unidos en matrimonio. I met Asi, was very excited to start this new life with the love of my life. But at the same time, I was scared like hell. Leaving your city and starting in another place. The first year is a nightmare. I thought, okay, this is a war zone. Everybody wants to fire you. I was flying a lot. Nothing has been easy, nothing. Leaving your family, leaving your comfort zone. It has been past 6 years and nobody has come. Nobody. I need that warmth that family gives you. I miss them very much. My base right now is here. I feel like I belong here and there, and I don't belong in none of those places 100%. אלבר! טוב, אתה חנוך? נעים מאוד. מה שלומך? תקשיב, חנוך, אני לא מדבר כל כך טוב. אני, כן. אני מעדיף לדבר אנגלית. אני לא יודע אנגלית. אתה יודע אנגלית? כל כך? למדתי בישיבה, לימדו אותנו תורה, ופחות היה חשוב אנגלית. אלבר, אתה הצבת את הבית? כן. מה זה, כמה ארונות, אלבר? זה ארון לצאת ממנו. טוב, אתה רוצה משהו לשתות? כן, יאללה, בוא נשתה. קפה? כן. אבל אין לי חלב רגיל. מה זה חלב יש? שקדים. למה? כי אנחנו, אתה יודע, גיים. גיילים. אתה עובד בתור אדריכל? יש לך פרויקטים? כן. איפה? אני עבדתי על על המוזיאון של ברסה. לא נכון. כן, נכון. אתה עשית את המוזיאון? כן. דיר. אלברט, אז מבאס אותך שאתה גר בישראל? שאתה צריך להתחיל מההתחלה, מלמטה? זה מה קרה, מתי אתה... fall in love. כמה שנים אתה בארץ כבר? שש שנים. שש שנים? זה הרבה זמן כבר. זה קשה לעשות רילוקיישן? כן, זה קשה. זה לא משהו קר. אני מתגעגע משפחה. כן. אמא שלי פחד מישראל. פחד? למה? פחד. לא יודע, כי קודם בספרד, החדשות לא מדברים טוב על ישראל. זה מוזר מאוד שהיא לא הייתה פה. הבן שלה שש שנים בישראל, וכאילו... פשוט לא הגיע לפה אפילו פעם אחת, זה קשה לי לשמוע את זה. אתה ואסי רוצים להביא ילדים? We think about it, כן. הם גדלו פה. הם יהיו ישראלים. כן, כן, ברור. ידברו בעברית. כן, כן. אז אמא שלך לא תכיר אותם, סבתא שלהם. אוי, זה האמא של אסי. כן? כן. אלבר, בוקר טוב, איך אתה מרגיש, מותק? למה, היא חושבת שאתה חולה? לא, הייתי חולה. זה אמא שלי. כן? רגע, אמא שלך שמה, אבא שלך? אבא מת. כן. בן כמה היית? 18. הוא ידע כאילו, הוא ידע שאתה גיי, הוא... לא. לא ידע. לא ידעת, לא ידעת. רצית להגיד לו? כן, ברוך. Actually, he passed away 2 months before I came out of the closet. I didn't know much about my father. ואתה רוצה לדעת? כן, I mean, כן, of course, אבל אני פוחד על ה... אני פתח את הדלת עוד פעם. מה יצא משם? מה יהיה שם? בדיוק. משפחה תמיד זה מסובך. It's a fucking telenovela, my family.
אני אומר, תתקשר אלי מהיום, תגיד לאמא די. שש שנים, אני צריכה לבוא לפה. את רוצה, אני אבוא לקחת אותך. את רוצה, אני אתן לך לדבר עם ביבי, חבר שלי חנוך יסדר לך, שיגיד לך שאין מלחמה, נרגיע אותך, אבל צריכה לבוא אותך. צריכה לראות איפה אני גר. אתה חבר של ביבי? אני יכול להגיע אליו. I cannot guarantee you that it's going to happen, because my mom, I'm telling you that I tried, and I tried, and I tried. For some reason, she's not feeling comfortable. תגיד לה, אני הסתבכתי עם המתנחלים. I need to think how to... זה כמו המאפיה. זה כאילו אי אפשר להסתבך איתם. אז אני אומר לך את זה. אני אומר לך את זה. אז זה בשבילך, אלברט, זה הרי יעשה לך טוב. אתה יודע שזה יעשה לך טוב. Yes Man, מ-28 באוקטובר, ב-YES Drama וב-YES VOD.